נתחיל מתמונות נדירות לפני שנדבר על מזג האוויר. מי שאתמול הגיע לחוף הים בבת ים, יכול היה לראות את הדג הזה, נתחן תשע, זהו שמו, בגלל הספרה תשע, תורה שמופיעה לו על הגב. והוא החברה של נמו, אגב, למי שמתיר את הספר. זה נראה כמו סרט מצויר, כן. אז הדג הזה לא שלח, לא לים התיכון ולא לים סוף. הוא איכשהו הגיע אל אזור חוף בת ים, יכולות להיות שתי אופציות לעניין הזה, או שהוא הגיע עם מי נגר של ספינה, או שמישהו שגידל את הדג הזה באקווריום החליט לזרוק אותו למים, וזה הדבר, בוא נגיד, לא כל כך בריא, זה די פוגע באיזון האקולוגי, אז בואו לא נעשה כאלה דברים. בואי נחזור למזג האוויר.